שלום לכולם. אני שי צברי, כמו כולם יודעים. עשיתי פה מכשיר שבעצם, שימו לב איך אני בינתיים מפעיל את זה עם ראצ'ט, אבל תשימו לב, סך הכל מכשיר שנועד לכופף ברזלים נקודתית, לא עיגול אלא זוויות. נותן לי זוויות כמה שאני רוצה. אני פה, תסתכלו איך בניתי אותו. פה שמתי אום מרותח, מרותח לפלח הזה. פה שמתי שני אומים אבל מרותחים לבורג, למות הברגה, כך שזה מסתובב חופשי. פה זה נעול על האום ודוחף את זה. שמתי פה, שימו לב, פה סופר, שזה לא יתרומם. לא רק לא יתרומם, לא יזוז לא ימינה ולא שמאלה. הוא הולך למסילה שלו, כאשר פה, אני אמנם לא סיימתי את הריתוחים, אבל שמתי שני גושים של ברזל חזקים שמהווים את הקונטרה. ואני מיד אדגים לכם איך זה עובד. אני רק רוצה לראות שזה אכן במקום. תסתכלו, אני פותע עד שזה נכנס, כן, ואז משנה את הראצ'ט. שימו לב, שימו לב, זה לא מאמץ, זה לא, בכלל לא. תסתכלו איך זה מקפל את זה. ממש. פה במקרה הזה עשיתי אותו ל-90 מעלות. תסתכלו, 90 מעלות, יפה. אני יכול לסמן פה נקודה, המטוש, ולכופף בדיוק בנקודה. אני יכול גם לכופף את זה יותר. כוונה לעשות לו כבר כמו וב. שימו לב, ממש תסתכלו, ממש זווית חדה הוא נותן. אני פה אדגים לכם עוד פעם, 90 מעלות. הנה, פה. אני יכול לחבר את הבוקסה לאימפקט, אין לי בעיה. תסתכלו איך זה עשה את זה יפה. אפשר לעשות כל מיני צורות, כל מיני צורות. מה שאני רוצה לומר, אתם יכולים להיות מנויים. כל פעם אומרים לי החברים, תגיד לאנשים להיות מנויים, כי היוטיוב עושה בעיות. אז בבקשה תהיו מנויים. מכשיר פשוט ביותר. כמו כן יש לנו גם קבוצת וואטסאפ, קבוצת וואטסאפ. סליחה, זה לא כיוון, הנה. ממש מעולה. יש לנו קבוצת וואטסאפ לחובבים. מי שמעוניין יכול ליצור קשר. אבל פה המכשירים האלה הם עושים את רוב העבודה. אם מישהו בונה לו מכשיר, נכון, אני בניתי את זה רק לשימוש ספציפי, לשימוש לרשתות למנגלים. יש רשתות מרובעות, אז אני עושה מסגרת, ואז מרתח עליה את הרשת. כל מכשיר והייחוד שלו.
פה אני בונה מכשיר, הוא באמצע הבנייה, מכשיר שבעצם לעשות חישוקים למנגלים עגולים או למעשנת עגולה וכיוצא בזה. זה משהו בסגנון שיש לי כבר, אבל זה יותר קטן, יותר קומפקטי, יותר עדין. אז שיהיה לכם שבת שלום ובהצלחה.